היום נשאל אתכם מי יבנה את בית המקדש השלישי. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. אני צריך לעשות פרויקט על בית המקדש השלישי למחר. יש למישהו רעיון? בוא נבנה אותו מטופים. טופים? כן, זה כמו פלסטלינה. למישהו יש רעיון אחר? בטח שיש לי רעיון, פרחים. פרחים? בית המקדש השלישי מפרחים יהיה ממש יפה. הנה, תראה, כתבתי הרבה פרחים היום. תודה, חבר'ה. לא לזה התכוונתי ברעיונות היצירתיים שלכם. אולי אני יכול. יש לי רעיון. פרויקט בית המקדש השלישי מאת מנדי מאור. בית המקדש השלישי ייבנה כשמשיח יגיע. הוא יהיה גדול יותר מבית המקדש הראשון והשני. הוא לעולם לא יחרב. יפה מאוד. אתה יודע למה הוא יהיה קיים לנצח? בוא נשמע את הרבי מסביר את זה. ומגיעת אין בית המקדש השלישי וסדר דל בית המקדש המיוחד וניצחי, דל מקדש עד נקנן יודך, וסיירת מן השבר השם בונוי, וסיירת בקור אמא שלמטו. תודה למנדי על הפרויקט הנפלא שלך. עכשיו נדבר על מי יבנה את בית המקדש. שני בתי המקדש הראשונים נבנו על ידי בני אדם. בית המקדש השלישי ייבנה על ידי הקדוש ברוך הוא. המורה, לא המשיח הוא זה שיבנה את בית המקדש? בדיוק כמו שהנשמות שלנו נשלחות מהשמיים ונכנסות אל תוך הגוף שלנו, כך ייבנה בית המקדש. משיח יבנה את בית המקדש הגשמי, ולאחר מכן השם יוריד את בית המקדש מהשמיים. בית המקדש של השם ייכנס לבית המקדש שמשיח יבנה, והוא יהיה קיים לנצח. השאלה שלנו היום היא... מי יבנה את בית המקדש השלישי? הזוכות בווידאו מספר 198 הן החיילות בצבאות השם מושקה והינדה ריבקין מקרניאל. מזל טוב ויום הולדת שמח לחיילים והחיילות בצבאות השם חיים מאיר מרחסים מהמבורג שבגרמניה, לוי קרד מאלעד, אריאל מנחם סויסה מנתניה, לוי יצחק אדרי, רחל קרפלביץ' ממוסקבה שברוסיה. שנת הצלחה וגשמיות ורוחניות שתמשיכו להיות חיילים נאמנים לצבאות השם, ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.